אהלן! תגידו אברהם? אני אברהם. אברהם. קבלו את אברהם! שלום ערב טוב, אני אברהם. לפני שאני אתחיל איזה סמלטוק קטן עם הקהל, איך קוראים לך? ג'ון. יש לה הולדת. אכפת לי בכלל, הנה. זה סמלטוק, עמוק. אז איך אמרת שקוראים לך? גל. טוב, זה היה סמלטוק? אני כתבתי שיר בלוז, אתם אל תצטרפו כי אתם לא מכירים אותה. אידיוטי לגמרי לבקש את זה. יש כמה דברים שאסור לעשות, כמו לדחוף לטוס בגוון ירקות, מילא שולטית או אפון ירקרק, מלפפון וגזר זה מחוץ למשחק. את זאת שקנית את הדיסק. מלפפון וגזר זה מחוץ למשחק. מניסיון לשים בזלין זה יתרון. אם כבר דחפת לטוס עם מלפפון, כדאי שיהיה לידך טלפון. דחפת לחור הקטן, כדאי לך גדל בבית שפן. מה, לא שאלת הפסקת דיסק שמה? מניסיון לשים בזלין על שפן זה עיקרון. שים בזלין על הגזר, תחזיק את האפל, תכניס את הדק גד. זה לא משחק, זה יקרה לך בגוף הרגשה של פקק. תבין נוד זה יעוף למרחק. עכשיו אני אגיד לך גל מה קורה אם אתה לא שם בזלין. חן! בוא תתקרב אליי קצת בשבילך בוא. זו קצת בוא. תשמע גל, אם לא תשים בזלין אז... מניסיון לשים בזלין זה יתרון. שאלות גל? יש לי זמן לעוד שיר? אתה בבולים, כן? כן, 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 כן. כן, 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 כן. בשבילי. אז עוד איזה סמולטוק? מה אתה אומר? היי, איך קוראים לך? עומר. טוב. דיברתי עם הפסיכולוג שלי והוא המליץ לי לרשום בגלל מקרה קשה שהיה לי, זה שיר מאוד עצוב. זה לא קל מה שהם אומרים, שהזמרים האלה שרושמים על עצוב זה בכלל קשה. אל תצטרפו בפזמון, לא מכירים אותה. מירי התקשרה מהמצב במשטרה, סיפרה בעדינות וברכות את הבשורה, איך באמצע השדרה, זה שיר מאוד עצוב, איך באמצע השדרה רצחו את אתי, סיפרה שדקרו אותה 7 פעמים ועם עלה של בייסבול ריסקו לה את הפנים, ומסביבה פיזרו קונפטי. רצחו את אתי! Look at me in the sky and say רצחו את אתי!
אפשר לשאול רק מי? מי רצח את אתי? מי רצח את אתי? שאלתי אותם אם הם יודעים איך זה קרה, הם סיפרו שיש המון כיוונים לחקירה, הם מוכרים את הזירה שהשאירו הרוצחים של אתי. אולי אמרו איפה חיים 7 מחבלים, זה מסביר את העלה של הביס כל הפנים, אבל איך לזלזל זה מסביר, עד קנית את הדיסק, את ה... קונפטי! מי רצח את אתי? מי רצח את אתי? מי רצח את אתי? לזכר אתי קניתי מכולה של קונפטי ופיזרתי בסלון. פיזרתי בסלון, לזכר אתי קניתי מכולה של קונפטי ופיזרתי בסלון. והלכתי לישון. ובחלום הופיע אתי. אמרה תעזוב את הקונפטי. זה לא אסתטי. אתה סתם פתטי. עוד הרבה מילים שנגמרו בתי. אז ניתקתי לה את החלום בפרצוף. לזכר אתי אספתי את כל הקונפטי שפיזרתי בסלון. עכשיו הוא נקי. אני אמשיך ברסיטל? לא סתם.